רוצה שאני ואתה נהיה בסטיז. נעשה הכל ביחד. טיק טוק, אינסטגרם, יוטיוב, הכל. אנחנו משחקים ביחד. אנחנו חושבים את הדבר הבא. אם אנחנו רוצים להצליח, אנחנו נהיה חייבים לחיות את העולם הזה. גם כשלא נוח, גם אם זה אומר שלא יוצאים לבלות עכשיו, אלא עושים סרטון. פתאום, אני יודעת קשה, אני חיה את הרשת. ואני מצפה לך לעבוד קשה בדיוק כמוני, לא פחות ולא יותר. ברור, ברור, ברור. טוב, מה אתה עושה? מה? איפה הנימוסים שלך? צודקת. מכירים את החברים האלה שאין להם כוח לחכות? מתאג אותך? לא נראה לי, אני פשוט באמצע האוכל כרגע. כן, תגיע אותי.